אם בבוקר קמתם ואמרתם, היום אני מתחיל דיאטה, אז תקשיבו, זה בדיוק בשבילכם. רול של קישואים עם ירקות, בלי לחם, אחלה מתכון לארוחת בוקר ומתאים לדיאטה. מה שצריך זה לקחת קישוא, לחתוך אותו לפרוסות דקות כאלה, אוקיי? לשים אותו במחבת עם קצת שמן ולתגן, מה זה לתגן? ממש כזה לבשל 2-3 דקות מכל כיוון עד שזה מקבל צבע יפה. בקערה נפרדת אני שמה שתי ביצים עם מלח, טורפת אותם ביחד ושמה מעל הקישואים. ומבשלת את זה כמו חביתה רגילה והופכת ככה 2 דקות מכל כיוון, ויש לי חביתת קישואים שהיא כאילו מעניינת יותר, טעימה. שמה גבינת שום שמיר, אבל כל גבינה שאתם רוצים, חסה, עגבנייה, מגלגלת את זה ביחד כאילו זה טורטיה, אבל זה חביתה, תזכרו. חותכת את זה לרולים יפים, זה כל כך טעים, זה כל כך בריא, איזה סלט שאתם רוצים בצד, ויש לכם רול קישואים שהוא סופר מצביע בשנייה, אחלה מתכון לארוחת בוקר, והמתכון המלא בכתוב נמצא אצלי באתר.